ביום הזה כשאנחנו זכרים באסון הנורא שקרה לנו שנה שעברה בשביעי לאוקטובר, ובזה שיש עדיין חטופים שלא חזרו הביתה, ושיש חיילים שברגע זה נלחמים, ושאנחנו נלחמים על הבית שלנו, ועם כל זאת אנחנו עסוקים בתלונות על הבעיות הקטנות והמיומיות שלנו, ואנחנו מרגישים מה זה עלובים ומטופשים, וכשאנחנו מתגעגעים לאיזה נרקיסיסט שלא רוצה אותנו, או כל אחד מאיתנו שמתלונן לבעיות הקטנות והיומיומיות שלו. אז אנחנו לא, אין לנו מה לכעוס על עצמנו, זה אנושי להתלונן לבעיות הקטנות שלנו, אבל עם זאת, רגע אחד לזכור על המתנה הגדולה שיש לנו, שאנחנו חופשיים, שיש לנו קורת גג, שיש לנו מה לאכול, שיש לנו סביבנו אנשים שאוהבים אותנו, זה המון, שאנחנו בריאים להיות, להשתדל להיות בהודיה על מה שיש לנו, לזכור שהחיים הם כל כך שבריריים, וכל כך אנחנו יכולים לאבד את הכל בכל שנייה, לא בגלל זה צריך להיות בחרדות לגבי העתיד, לא, אלא פשוט להיות יותר ברגע הזה ולהעריך יותר את מה שיש לנו ברגע הזה. זה מאוד חשוב, וזה לוקח אותנו לציר הכוח שלנו, למקום שלנו, עם עצמנו, מאפשר לעצמנו להיות יותר אוהבים, יותר בנתינה, יותר להיות בעד האחרים, ולא רק להתעסק בעצמי הקטן והסובל, ולזוז בכיסא שלנו למקום יותר שמסתכל יותר מרחוק על החיים מהצד, על עצמנו, לא לוקח את עצמנו בכזאת רצינות ונמצא יותר בנתינה כלפי האחר.